חבר'ה אתם מוכנים ל... אנבוקסינג ענק ותספורת חדשה של צביקה, אתם יודעים כמה פעמים העירו לי על התספורת שלי ועל זה שאני לא מסודר, אז הנה, סוף סוף משהו קורה בערוץ הזה. חבר'ה, XPG שלחו לנו ערימה של דברים חדשים שלמעשה חלק מהם ממש חדשים, חלק מהם זה למעשה השקות חדשות, מוצרים חדשים שהם השיקו. אנחנו נעבור על כל המוצרים האלו, כמו שאתם יודעים, אני עושה את זה די הרבה פה בערוץ, שאני ככה אוסף כל מיני דברים ומראה לכם מכה אחת, אז הכל היום מגיע מ-XPG. גם אשים לכם בתיאור של הסרטון עוד פרטים עליהם, וזה מעניין, כי חלק מהמוצרים אגב מתקשרים לסרטים אחרים שעשיתי בערוץ. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם את החבילה הזאת, יש לנו מצלמה חדשה, שלום מצלמה חדשה, מה שלומך? ערימת מוצרים, מצלמה, נעים מאוד, צופי קופטר דיל, תגידו לה שלום בתגובות. בואו נתחיל מזה שהם שלחו קודם כל את האחסון שלהם, 500 ג'יגה בייט, עם למעשה מה שאני אוהב, הממשק NVME הזה, שאני מדבר עליו בכל כך הרבה סרטים. עכשיו, האחסון הזה לא חדש, הוא אפילו מדור 3, יש כבר דור ארבע לעולם האחסונים המהירים, ולמעשה אני אפילו עשיתי סרט שלם עליו. אז אם אתם רוצים לראות את הסרט הזה, אני אעשה לכם בכפתור בכפתוריים. בשורה התחתונה, מה שאתם מסתכלים עליו זה סטיק כזה קטן, שאם עדיין לא עברתם לאחסונים מהסוג הזה, זה מהפכה של ממש, כי המהירויות קריאה הכתיבה פה, גם בדור 3, שזה האחסונים בדור 3, מאוד גבוהות. יש לנו עוד מוצרים, אז אתם יודעים, אנחנו נסתכל על כולם, הופה, הנה אנחנו, ככה הוא נראה. אנחנו נראה את הממשק חיבור שלו בצד הזה, וברגע שזה מתחבר לכם, ללוח M, אתם למעשה עם אחסון, קטנצ'יק, שאתם יכולים לראות, נראה ככה. בואו נמשיך למוצר הבא, המוצר הבא מאוד מעניין, כי זה למעשה השקה של עכבר חדש של XPG, עכשיו אני משתמש בו כבר שעתיים, ואני אראה לכם אותו ממש פה, כי הוא למעשה עכבר שלי. הם השאילו לי אותו כדי שאני אוכל לספר לכם עליו, זה נקרא XPG Alpha Gaming Mouse, ואפשר לראות את ה... קופסה נחמדה בצבע אדום כמו עם שאר הקופסאות שלהם. מבחינת תכונות מדובר פה בעכבר ארגונומי, יש לו אומון סוויצ'ס איכותיים, תכף נבדוק אותם, ושישה כפתורים שניתנים לתכנות דרך תוכנה של XPG, יחד עם החיישן שהם קוראים לו ה-PAW3335. בסופו של דבר 16,000 DPI, מספיק טוב בשבילי לגיימינג. הכבל שיש לנו פה, ממש אהבתי את זה וכבר דיברתי על כמה מוצרים שאין להם כזה כבל, זה כבל מסוג פרקורד, לא יודע באיזה צורה יכול להראות לכם אותו יותר טוב אבל זה כבל, מין כבל בדמוי... בגד או בד, יצא לכם בטח לראות כבלים כאלו, זה יתרון מאוד גדול במוצרים, כי בסופו של דבר אה, הרבה יותר קל לעבוד עם מוצרים כאלו, זה הרבה יותר נוח, הכבל הזה אה, מסתדר יותר טוב על השולחן. בואו נסתכל רגע על איך הוא נראה מבחינת העכבר אה, עצמו. אז שורה התחתונה, המון RGB פה, עכבר גיימינג לכל דבר, יש לנו RGB על הגלגלת, RGB מקדימה, RGB מאחורה. עכשיו דבר אחד שאני חייב להגיד אה, שאהבתי, אבל מצד שני, אה, אני שם פה איזושהי כוכבית. כל כל הצד של העכבר מאוד מחוספס. עכשיו הרעיון בצד מחוספס זה בסופו של דבר שזה תופס לכם את האצבעות בצורה ממש טובה, אתם מרגישים שהאצבע שלכם יושבת, הבוין במקרה שלי יושבת כמו שצריך על העכבר עצמו. אבל בשורה התחתונה, אם אתם תבואו מזיעים לעכבר הזה, זה לא נעים כמו לדוגמה שאתם תשתמשו באיזשהו עכבר שיש לו כזה בצד גומי, וזה הרבה מאוד עכברים, אז זה פלסטיק. פלסטיק מכל הכיוונים, גם איפה שאתם שמים את האצבעות שלכם משני הצדדים, רק יש את החלק המחוספס. פספס הזה, שבסופו של דבר אה, הוא תופס לכם את האצבע טוב, אתם יכולים לראות אותו ממש טוב פה. בואו נעשה בדיקה רגע, בדיקת עכבר, אה, עכבר על המסך, מה שנקרא. אה, כן, הוא זז יפה, כפתור, אה, הכפתור המרכזי משנה לכם את ה-DPI, שאתם תוכלו אה, למעשה לבחור אם אתם רוצים שהעכבר יזוז, הסמן יזוז מהר או אה, לא. זה נמצא בחלק העליון של העכבר, אבל אתם לא תלחצו עליו בטעות, הוא... מרגיש כמו עכבר אה, איכותי, וזה די זה נראה לי, כי זה עכבר איכותי, אתם יודעים, אין יותר מדי מה להגיד על הדברים האלו. בחלק התחתון, בסופו של דבר, יש לנו פה פדים שהם אה, באמת נעים טוב על משטח עכבר, שתכף נדבר על משטח עכבר, כי יש לנו גם משטח עכבר מעניין היום. וזהו, אה, זה הגיימינג מאוס האלפא של XPG. בואו נמשיך למוצר הבא שלנו היום, שימו לב איזה גודל של קופסה. חבר'ה, אתם מסתכלים עכשיו על ה... פיילון, ברונז, XPG 650 ג'י, ועד ספק. זה קצת, קצת דופק אותי באיזושהי צורה, כי בסרטונים שלי בדרך כלל אני עושה וואו, הפתעה, צבי כאבי, מחשב חדש. אז כן, אתם רואים את זה, אתם מבינים שאני כנראה נמצא בפרויקט של בניית מחשב. בסופו של דבר, כמו שאתם מבינים, 650 ואט מחשב גיימינג תקציבי בסיסי זה אחלה, מחשב לשבת עבודה של אופיס זה אחלה. אז למעשה אני בונה פה סוג של מחשב שיישב שם, כרגע יש שם לפטופ, אתם יכולים לראות את זה. והמוצר הבא שלנו, אגב, שם יהיה איזשהו מארז, ספק 650 וואט, 750 וואט, משהו באזור הזה. לא החלטתי בכל מקרה שאת ה-XPG הזה, 650 וואט ספק. הוא לא ספק מודולרי, אז הכבלים מגיעים מחוברים, אני כבר... בום. פירקתי אותו, בשבילכם... אני מקווה שלא סגרתי כלום, העכבר עכשיו נפל עליו משהו והוא נלחץ. אז אתם יכולים לראות ספק לא מודולרי, זה אומר שכל הכבלים מגיעים מחוברים, אבל יש לכם פה את כל הכבלים שאתם צריכים, סתם כבל שמחבר למאדר לסע תאים, לכרטיס מסך וכולי, רק שימו לב, עוצמה 650 וואט, לא לשים עם זה 30-80 ומעלה. גם 30-70 אולי, כוכבית. מה עוד יש לנו פה? משטח עכבר, חברים. משטח עכבר של XPG, נקרא ה-Battleground Xלם. ננסה, שלחו את זה בתור מתנה על זה שאני עובד ימים ולילות בשביל להוציא סקירות וסרטונים כמו הסרטון הזה. אז תודה רבה ל-XPG על משטח העכבר. אני ממש ממש מעריך את המתנות שלכם, אני גם צריך משטח עכבר, אז... שמרו להם תודה בתגובות. שמה, אתם כבר תוכלו לראות עכשיו את משטח העכבר הזה. בגדול הוא נהדר, הוא גדול, הוא גודל אקסל, הוא מרגיש נוח מאוד, יצא לי כבר לשבת עליו, ובסופו של דבר הוא נמצא גם מתחת למקלדת וגם מתחת לעכבר, שזה מעולה. זה המשטח העכבר שלהם. עכשיו, זה די מסכם את הסרטון של היום, ככה עם אסופה של מוצרי XPG, תספרו לי בתגובות מה המוצר שהכי אהבתם, וגם שימו לב שיוטיוב מת. כן, יוטיוב די מת, eh, בזמן האחרון הוא לא שולח אנשים יותר מדי לסרטונים, לא רק שלי, אלא של אף אחד, eh, ואם אתם פה וכן הגעתם, אז אתם מוזמנים לעזור לי, בזמן שהדבר הזה גוסס, ולחוץ על כפתור הלייק. זהו, זה כל מה שאתם צריכים לעשות. אחד מתוך תשעה אנשים לוחץ על הכפתור הזה, אם לחצתם, אני ממש ממש מעריך. שימו לב שאת הכונן הזה, את האחסון הזה, אני הולך להתקין במערכת אחסון eh, מבוסס רשת שתגיע eh, בקרוב, אם אתם לא מבינים מה זה אומר, אתם מוזמנים להיכנס לסרטון אחר שעשיתי שנמצא פה שגם הוא לא קודם על ידי <אנק> <הנק> אז אתם מוזמנים להיכנס לשם בשביל להבין על מה אני מדבר, שבקרוב מאוד יהיה לי איזושהי מערכת אכסונות חדשה. תודה רבה לצפית העניין לצביקה, אני רוצה להודות לך תודה רבה, אוהב אתכם, תודה רבה על הכל, ביי ביי, לייק ממני אליכם.